רואה מה קורה כשאתה משחק אותה גיבור? דרום טורף אותנו! היי! יודע, בניגוד אליך, ינדו, אני לא משחק אותה גיבור, אני באמת גיבור! גיבור גרוע, אם כבר? כן? טוב, אתה גנב גרוע! לא, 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 גרוע מגנב, אתה קוף אחרי בן אדם! אין לי מושג מה זה קוף, אבל תחזור בך! זהו זה, היינו כאן. המנהיג שלכם בסכנה, לאן אתם הולכים? כמה שיותר רחוק מכאן. המוקש שהצמדתי לחללית שלכם, והמראום הזה אומרים אחרת. תנסו לעזוב ובבום! לא, ברצינות, תנסו, אני רוצה לפוצץ את החללית. אם תשרדו, תתקעו כאן. תאכלו על ידי המפלצת שלכם, או שתאנשו על ידי אלו ששדדתם. איך נעצור את המפלצת הזאת? היא לא אוהבת חום. נו, אז למה לא אמרתם? אנחנו הדבר החם הבא, אנחנו רק צריכים פיתיון. מישהו שהמפלצת תרדוף אחריו. אוקיי, אבל אני לא רוצה לעשות את זה. ברוך הבא לעולם שלי, סיירי. אתה תעזור לי לטפס, נכון ילדון? שלום! היי! אני רוקט! תראה אותי! משכתי את תשומת ליבו! טוס, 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 טוס! טוס כבר, טוס! רוקט, תותחי החום מוכנים? כן, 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 אני פשוט רוצה לראות את אני המזויף מתפתל עוד קצת. האם שכחת שקוויל עדיין בתוך המפלצת הזאת? לא, לגמרי. נו באמת, אני גידלתי אותך כמו בן, מתוך נדיבות ליבי. קודם תגיד שאתה גאה במה שנהייתי. גיבור! אני מעדיף להישרף. ינדו! היית צריך לתת לי ליפול. אתה חלש, ילדון. תמשיכי להפציץ אותו גמי, כיווצת אותו לחצי מהגודל שלו. תחזיקו חזק! איבדנו את המייצבים! שמישהו יחליף אותי עד שאתקן אותם! דרקס יעזור! אתה חושב שהמפלצת הזאת תקי? תמשיך לזוז! אנחנו נצליח! ידעתי שאסור לפתוח בשומרים האלה! הם גרועים מאיתנו! המפלצת הזאת תפגע בנו שוב! אני מגבירה את תותחי החום! היא תתפוצץ! אוי לא! פוצצת את קוויל! אני הוגרות! טוב, זה היה כיף! כמו בימים ההם. כל מה שאתם אוהבים מחכה לכם בדיסני XD VOD, הבית של האקשן, לצופי הוט בלבד.